בגלל המצב בדרום והטילים והכל, אנחנו נראה שהכל בעצם גם כן מופיע לנו קצת בפרשה. בפרשה כתוב שהגר מגורשת מהבית של אברהם אבינו, אז היא מגיעה לשם ואז אומר לה המלאך, יהיה לך בן, יקראו לו ישמעאל, כי שמע השם אל עונייך, הוא יהיה פרא אדם, ידו בכל, ויד כל בו. בוא נראה מה המקור של כל מה המקור של כל הדברים. כתוב בספר דניאל שנבוכדנצר איזה יום חלם חלום, ובחלום שלו הוא ראה איזה פסל ענק, והפסל הזה מחולק לארבע חלקים. הראש שלו היה מזהב, הצוואר שלו מכסף, הגוף שלו מנחושת, הרגליים שלו מברזל. הוא לא הבין מה קורה שם, אז הוא הזמין את דניאל, אמר לו, מה זה החלום הזה? אז אמר לו, ראש מזהב זה אתה, זה מלכות בבל. וצוואר מכסף זה פרס, הגוף מנחושת זה יוון, הרגליים מברזל זה מלכות אדום. רק מה? במלכות אדום, שזה הרגליים, בסוף יש לנו גם כפות רגליים, יש לנו 10 אצבעות. בתוך ה-10 אצבעות, 5 אצבעות מברזל ו-5 אצבעות מחרס. אז מסביר רב סעדיה גאון, למה זה ככה? כי מלכות אדום היא מתפצלת לשניים. היא מתפצלת לעשיו והיא מתפצלת לישמעאל. עשיו זה הברזל, זה אירופה, זה הכוח של הברזל. וישמעאל מה זה? זה החרס. מה זה חרס? חרס הוא בנוי מחול. וקראנו בפרשה שאברהם חושב את המלאכים, הוא חושב אותם לערבים שמשתחווים לאפר של הרגליים שלהם. אז זה מלכות אדם, זה מלכות אדום, וזה מלכות עשיו. ולמה הם כל כך שונאים אותנו? מאיפה המקור הזה של השנאה? אז אם הרמב"ן לא היה כותב, אנחנו לא היינו יכולים להגיד. הרמב"ן כותב, כתוב, ותענה שרי ותברח מפניה. היא לא אינתה אותה עינוי של עינויים, חדר עינויים, אלא רש"י כותב שמה, היא פשוט הכבידה עליה את העבודה. וכותב הרמב"ן, בגלל שהיא הכבידה עליה את העבודה, ואברהם אבינו ראה ושתק, הוא קיבל כנגד זה בן שהתעלל בבן השני שלו. ככה כותב הרמב"ן, קיבל בן שהתעלל בבן השני שלו. ולמה המקור של השנאה שלהם עוד יותר כל כך חזק? אז כותב הספורנו דבר מעניין. כותב הספורנו, שהרי אנחנו קוראים בפרשה ששרה נלקחה לבית של אבימלך, ולאחר מכן כתוב שנולד יצחק, וכתוב שם בהמשך שכשהם התחילו לגדול אז יצחק היה מצחק, אז ישמעאל היה מצחק עם יצחק, והיא ראתה את זה שרה. ורש"י שם נותן שלוש פירושים, שהפירוש האחרון הוא נותן שהם התחילו לדבר על הירושה, ואז הוא אומר לו, תשמע, אתה בכלל לא הבן של אברהם אבינו. ככה כותב הספורנו גם, אתה בכלל לא הבן של אברהם אבינו, אתה הבן של אבימלך. מה לך ולאברהם אבינו? הכל מגיע לי, לאחר לא מגיע כלום, אתה הבן של אבימלך. רק מה? כתוב, ככה כותב גם ראשית חוכמה, שבאחרית ימיו ישמעאל חזר בתשובה, ויגמרו אותו יצחק וישמעאל בניו. למה יקדים את יצחק לישמעאל? הרי ישמעאל יותר גדול. ושם עוד כתוב שאברהם אבינו נקבר בשיבה טובה. מה קרה? ישמעאל חזר בתשובה, לקח אחורה כל מה שאמר. אתה הבן של אברהם אבינו, אני מסכים. רק מה הבעיה? ישמעאל מסכים, הילדים שלו לא מסכימים. הם עדיין אוחזים בשיטה הזאת, שאנחנו לא, אנחנו באנו מאבימלך, לא באנו בכלל מאברהם אבינו, אז מה אתם עושים פה בארץ? כל מה שפה מגיע לנו. לכן לא משנה מה יהיה, יהיה אוסלו, ויהיה גוש קטיף, ויהיה הכל, שום דבר. תיתן להם גם את תל אביב. הם לא רוצים, הם רוצים הכל. הם רוצים לבלוע אותך חי. וזה החלק של ישמעאל. אבל מה עם החלק של עשיו? מה עם אירופה? מה אירופה רוצים מאיתנו? אז ידוע שיש את הברית החדשה. מה זה הברית החדשה? אז הם טוענים שהקדוש ברוך הוא רצה אותנו, אהב אותנו. אבל מה? עשינו בעיות, היה את העגל, אז הקדוש ברוך הוא הפר את הברית איתנו, וקראת איתם ברית חדשה. אז יש לנו את עשיו מצד אחד, ויש לנו את ישמעאל מהצד השני. לכל אורך ההיסטוריה אנחנו מתמודדים מצד אחד עם עשיו, אנחנו מתמודדים מצד שני עם ישמעאל. ברוך השם, אנחנו ברוב הזירות אנחנו מנצחים. למה? כשישמעאל עשה בעיות, זרקו אותו מהבית. וכשעשיו עשה בעיות, אז בסופו של דבר יעקב אבינו, ברוך השם, ניצח את המלחמה הזאת. הוא לקח את הירושה, לקח את הברכות, לקח את הבכורה ולקח את הכל. מתי הבעיה הגדולה שלנו? כששניהם מתחברים אחד עם השני. כשישמעאל מתחבר עם עשיו, אנחנו בבעיה. איפה רואים את זה? כתוב לפני פרשת תולדות, לפני פרשת ויצא, ויצא יעקב מבאר שבע ואלך הרנה, ושם כתוב, ואלה תולדות, שם כתוב, ויקח עשיו את מחלת בת ישמעאל. מה רשום מיד אחרי כמה פסוקים? יעקב אבינו ברח. לא יכול. למה?
יש זכות לעשו ויש זכות לישמעאל. לעשו יש לו את הזכות של הארץ, שהוא נמצא בארץ, וזכות כיבוד אביו. אפשר להתמודד עם זה. לישמעאל יש לו אמונה, יש לו הכנסה מרחים, יש לו כמה זכויות. כשמצרפים את שניהם ביחד, קשה מאוד להתמודד איתם. איפה ראינו בהיסטוריה את הצירוף של שניהם ביחד? היטלר, עם מחשימו ויעבד זכרו, היו לו כמה שותפים. אחד מהשותפים היה חאג' אמין אל-חוסיין. וכשהוא היה פה בארץ, היה עושה פוגרומים, אף אחד לא סיפר מה קורה באירופה. הוא הזמין אותו, היחיד בהיסטוריה שהזמין היטלר לבקר באושוויץ ולראות מה קורה, היה זה. למה? זה כשישמעאל חובר לעשו. כשהם מתחברים אחד עם השני, צרה צרורה. כותב הגאון מווילנה, יש לזה רמז. אלה ברכב, אלה בסוסים. אלה בגימטריה 36. א' זה עשו שעומדים מאחריו, 35 זה הלמד ה', ועוד א' זה ישמעאל שעומדים מאחריו בגימטריה הלמד ה', זה 35, זה 70 אומות העולם. חצי מפה וחצי מפה. אלה ברכב, מי זה ברכב? אירופה, תעשייה מתקדמת. ואלה במה? בסוסים. עד היום הם נמצאים עם הסוסים. מה יהיה איתנו? ואנחנו בשם השם אלוקנו נזכיר. לכן שאלו תלמידיו את רבי אלעזר הגדול, מה נעשה וננצל מכל הבלגן הזה? אמר להם שתיים, תעסקו בתורה ובגמילות חסדים. מה הראיה? כתוב שאיך שנולד יוסף, ישר יעקב אבינו אמר ללבן, שלחני ולך אל מקומי ולארצי. רש"י במקום כותב למה? כי יוסף זה סתנו של עשו. מה זאת אומרת? ידוע, כתוב בספרים שעשו יש לו קליפת מאה של שור, ולישמעאל יש לו קליפת מאה של חמור. מה הראיה? אני והנער נלך עד כה, ואתם שבו פה עם החמור, עם שדומה לחמור. מכאן שהישמעאלים, ככה כתוב, בשרה בשר חמורים. ועשו זה שור, איך נתגבר עליהם? אז כנגד עשו יש את יוסף, שבחור שורו הדר לו, וכנגד ישמעאל יש לנו את יששכר, יששכר חמור גרם, רובץ בין המשפטיים. מה המעלה של יוסף? זה גמילות חסדים, גמל חסד עם האחים שלו, אז הוא מטפל בחלק הזה. מה המעלה של יששכר? התורה. יששכר חמור גרם, מהם יוצאים תלמידי חכמים. אז רק בעזרת התורה ורק בעזרת גמילות חסדים אפשר להתגבר על כל הבלגן הזה. זה כיפת גרזל, ברזל הרוחנית האמיתית. לכן כותב רבי אלעזר, וזה אנחנו בדור אחרית הימים, אנחנו בעקבה דמשיכה, ירדנו מהראש, ירדנו עד האצבעות. איך ניפטר מכל הבלגן הזה? תורה וגמילות חסדים. אז זה הכל ברור.